הנצרות הודיעה לעמים רבים שהם כבר במדרגת עם ישראל. והדבר הזה גרם לבלבול גדול, בגלל שאותם עמים שקיבלו את הידיעה המשמחת הזאת שהם כבר עם ישראל, היו עמים ברברים. אבל המוסר הנוצרי נכפה עליהם. ולכן, מכאן ואילך אמרו לעצמם, שמענו מהיהודים, וכך אנחנו מקבלים, שאסור לרצוח. שמענו שאסור לנעוף. שמענו שאסור לגנוב. אז אנחנו מקבלים על עצמנו. לא לרצוח, לא לנעוף, לא לגנוב. אבל במעמקי הנפש, השאיפות האלה לא נעלמו. והן דורשות מפלט. והמפלט הזה נמצא בהקמת מסגרות המאפשרות את השחרור של היצרים האלה, הלא הן המלחמות. ולכן מאז שהתפשטה הנצרות, נעשו בעולם מלחמות אכזריות ביותר. משום שהמלחמות זה מסגרות שבהן בעצם הכל מותר. איך אומרים? במלחמה, כמו במלחמה. מה זה בא לומר? אוף, סוף סוף אפשר. זה בעצם האשמה הכבדה של הרב קוק נגד החסד הנוצרי. משל למה הדבר דומה? למחנך כיתה, שבמשך 12 שנה ליווה את הכיתה, ומסיבת הסיום של השמינית הייתה, של כיתה י' ב', הייתה קרב סכינים בין החבר'ה. שואלים את המורה, תגיד, זה החינוך שלך? הוא אומר, אני דווקא אמרתי רק דברים טובים. יש פה בעיה, אם אתה אומר רק דברים טובים, וזאת התוצאה, סימן שאתה לא מחנך. אלא דווקא הדברים הטובים באו לחפות על איזה שהן מגמות שלא הכרת אותן משורשן. כן? האם אנחנו שונים מהם? בוודאי. עם ישראל, מה? שאלת, אני התחלתי לענות. כן, אנחנו שונים מהם, אין לנו שאיפה של רציחה. היהודים לא אוהבים לרצוח, לא אוהבים לנעוף, לגנוב וכדומה. זה משהו שהוא מנוגד לטבע הפנימי, הספונטני של האומה. אמרה הגמרא, שלוש מידות יש באומה זו, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. זה הדברים המאפיינים אותנו. כך שכאומה זה כבר לא אישו אצלנו. כן, לאחרונה, מישהו פרסם מחקר מעמיק המוכיח שהישראלים הם גזענים. איך אנחנו יודעים שהישראלים הם גזענים? זה כבר עשרות בשנים שחיילי צהל כובשים את פלסטין והם לא אונסים פלסטיניות. זה סימן שהם גזענים, שהם רואים בפלסטינאים גזע נחות מדי מכדי לאנוס אותם. הדבר הזה פורסם כמחקר אקדמי רציני שקיבל פרס. כן? עכשיו, יש לי הצעה, למרות שאני לא אוהב להתנגד למחקרים אקדמיים רציניים, יש לי הצעה, אולי זה שחיילי צהל לא מבצעים דברים כאלה, זה משום, אולי, שהם מוסריים יותר. צריך לחשוב על זה.